שמח ונרגש להתחיל את הכנס החשוב הזה. בהזדמנות הזאת אני רוצה להגיד תודה רבה לדוקטור אבי מויאל על ההזדמנות וההזמנה. ובדקות הקרובות אני ארצה לחלוק איתכם את התפיסה והאמונה שלי לגבי מהו ספורטאי מצטיין, ואיך אנחנו כהורים וכצעירים יכולים לתת לעצמנו את הסיכוי הטוב ביותר. אז קודם כל אני מעט, כמה מילים אני אציג את עצמי. שמי שמוליק ברנר, אני פסיכולוג, בעל תואר שני בפסיכולוגיית ספורט ומרצה כאן בקריה האקדמית אונו. בעברי, זה אני, בעברי שיחקתי במשך 15 שנים בליגת העל בכדורסל, והיו לי עונות טובות ועונות פחות טובות, היו לי משחקים מדהימים ומשחקים פחות מדהימים, ולאט לאט השתרשה בי התפיסה והאמונה שההבדל בין שחקן טוב לבין שחקן מצוין מתחיל ונגמר פה בראש. לאחר שפרשתי ממשחק פעיל, הפכתי להיות עוזר מאמן, ולאחר מכן מאמן ראשי, גם בליגת העל, כיום בליגה הלאומית. וגם כמאמן, השתרשה בי התפיסה שיש שחקנים מסוימים שהם קלעים מדהימים, ויש כאלה שרצים הכי מהר. אבל ברגע האמת, כשהמשחק עומד על הכף, יש חבר'ה מסוימים עם אופן מסוים, שאני מסתכל עליהם באופן אוטומטי ואומר להם, אני מאמין בכם, הכדור הולך אליכם. ועלתה בי השאלה, מה מאפיין בעצם את אותם ספורטאים? איך אנחנו יכולים בעצם לתאר אותם, לספר עליהם? ופה אני מתחיל קצת בסיפור שלי, בסיפור האישי שלי. כמו שאנחנו יודעים ומכירים, רוב הדברים שלנו באים מהבית, אז ברשותכם אני אספר מעט על הבית שבו אני גדלתי. אוקיי? אז אמרנו קודם כל שאנחנו, הכנס שלנו הוא איך לגדל ספורטאי מצטיין. ופסיכולוגיית הספורט, הפסיכולוגיה בכלל, מתעסקת במשך שנים, כמו שאבי אמר, בפער בין המולד לבין הנלמד. בצד המולד, התיאוריה אומרת שאנחנו נולדים עם תכונות מסוימות, ואין לנו הרבה איך לשפר אותן או לשנות אותן במהלך החיים. בצד הנלמד, אנחנו אומרים שאנחנו באים לעולם דף חלק, ובעצם כל האופי שלנו, כל תכונות שאנחנו גדלים אליהן, נוצרות מתוך התנסויות, ומתוך מצבים, סיטואציות שבהן אנחנו ניצבים במהלך החיים, וכמובן, האקלים שעוטף אותנו, והאקלים הראשוני והמיידי, הוא המשפחה הגרעינית שלנו. אז זאת המשפחה הגרעינית שלי. אוקיי, אני הבחור החביב הזה פה בקדמת המסך. אגב, הספרות המקצועית טוענת בתוקף שעל מנת להיות ספורטאי מצטיין, עדיף לא להיות הבחור במשפחה, ועדיף מאוד גם להיוולד בשליש הראשון, ברבעון הראשון, סליחה, של השנה הקלנדרית. אז בשתי המשבצות האלה סימן טבעי בשלב מאוד מאוד מוקדם, אבל אנחנו לא נרצה להרחיב על זה היום, אנחנו נרצה לדבר היום על דברים שלגביהם יש לנו שליטה. עכשיו, כילד, המוטיבציה הראשונית שלי לעסוק בספורט ובפעילות גופנית הייתה הרגילה ביותר, כמו זאת של רוב הילדים. רציתי שיראו אותי, רציתי להפגין את היכולות שלי. אמא, את רואה? אני קופץ. אוקיי? וכל פעם אני עושה את זה יותר גבוה, יותר מהר, יותר מפחיד, כי אני רוצה שיראו אותי וכי אני יכול. זאת הייתה הנטייה הטבעית שלי. לרוץ, להתחרות, לקפוץ, לטפס, לנצח גם, אוקיי? בעיקר את מי שעומד מאחוריי. ולאורך השנים, ההורים שלי באופן, באינטליגנציה רבה, אפשרו לי להתנסות. עד כיתה ב' הייתי כבר בקראטה, כדורגל, טניס, התעמלות, שחייה, כדורסל. ועצרתי בכדורסל, כי התאהבתי, והרגשתי בבית. וזאת הנקודה שאני רוצה להתחיל איתה. המוטיבציה הייתה שלי. הרצון להיות טוב במשהו שאני בחרתי היה שלי. כשאנחנו רוצים לדבר על מוטיבציה, אנחנו נעזר בתיאוריית ההכוונה העצמית, שמבוססת על הגישה ההומניסטית, שרואה את בסיס המוטיבציה בצרכים של האדם. הנחת הבסיס היא שהתנהגות האדם מונעת על ידי שלושה צרכים בסיסיים מולדים שנכונים לכולנו. ואם הצרכים האלה באים לידי סיפוק, הסיכוי שלנו לפעול במוטיבציה גבוהה גדול יותר. מה הם אותם צרכים? הצורך הראשון הוא שייכות. הצורך של האדם לאהוב ולהיות נאהב. הצורך להיות חלק מקבוצה גדולה שאליה הוא שייך ושם הוא מרגיש בבית. הצורך השני הוא הצגת יכולות. הצורך של האדם להרגיש שהוא בעל יכולת ומסוגל להשיג יעדים שקשה להשיגם ושיש גם מי שרואה אותו. נותן לו פידבק והערכה על כך. והצורך השלישי הוא אוטונומיה. הצורך של האדם להרגיש שההתנהגות שלו נובעת ממנו ומבטאת את צרכיו ונטיותיו. אני בחרתי בכדורסל, אני בחרתי להיות שם,
אני רוצה להיות הכי טוב שאני יכול שם. התיאוריה שמה את המוטיבציה על סקאלה שמצידה אחד מוטיבציה פנימית, מצידה השני המוטיבציה. המוטיבציה הפנימית היא המוטיבציה הטהורה ביותר. ושם אנחנו רוצים שהספורטאי יהיה. בטח על מנת שהוא יוכל להתמודד עם קשיים ומאמורות שיש בכל דרך. ככל שאנחנו נעים שמאלה יותר, אנחנו נעים אני רוצה אל אני חייב. וספורטאים שנמצאים במקום הזה, שבו המוטיבציה שלהם לעשות משהו היא כי בשביל שאבא שלי לא יהיה מאוכזב, או שחלילה המאמן לא יכעס עליי, זאת לא מוטיבציה שיכולה להחזיק מעמד לאורך זמן. ואנחנו רוצים לראות את הספורטאי ולהבין מה מניע אותו ולשים אותו במקום הטוב ביותר עבורו. אז כיצד הורים יכולים לטפח ספורטאים צעירים? איך הם יכולים לעזור להם להיות בנקודה הזאת? הנקודה הראשונה היא עזרה בחיפוש, פתיחת אופציות, ממש ממש מניפה של אפשרויות. נדמה לנו לפעמים שהילדים שלנו היום יש להם את הטלפון והם נראים לנו נורא בעניינים והכל ונדמה לנו שהם יודעים הכל. הם לא. והם צריכים את העזרה הזאת וללכת לכאן וללכת לשם ולהתנסות בספורט יחידני ותנסה גם בקבוצה ותנסה גם ג'ודו ושחייה והאפשרויות הן המפתח להכל. ברגע שהילד יהיו לו אופציות הוא יוכל לבחור את הדבר שהכי נכון עבורו. נקודה השנייה היא עזרה אינסטרומנטלית. הילד צריך עזרה בתזונה נכונה, בביגוד, בהגעה למשחקים, לאימונים. כמובן שעם ההתפתחות של אותו ילד אנחנו נרצה שחלק מהאחריות תעבור אליו. אבל עזרה אינסטרומנטלית היא מפתח מאוד מאוד משמעותי, בוודאי בשלבים הראשונים. ונקודה שלישית, אימון מוכוון מטרה. כהורים אנחנו רוצים לוודא שהילדים שלנו נמצאים בסביבה מקצועית שמטפחת אותם באימון נכון. אימון שכל יום מאתגר אותם קצת וקצת יותר, אימון שמדבר על יסודות, על חזרתיות. אז חשוב מאוד להבין שאנחנו מפקידים את הילדים שלנו בידי מאמנים נכונים, ואז לשחרר. אז הילד המתוק הזה קיבל חופש, קיבל חופש בחירה. אמרו לי, תבחר מה שאתה רוצה, שזה היה נהדר. חלק השני של המשפט היה, תבחר מה שאתה רוצה, אבל אז תהיה מצוין בו. הייתה ציפייה שנהיה מצוין בו. עכשיו, הציפייה הזאת יכולה להתפרש בכל מיני אופנים, והאקלים שנוצר סביב הספורטאי הוא סופר סופר משמעותי להתפתחות שלו. אז אני רוצה לחדד, ציפיות והצבת מטרות הן דבר חיובי, אך ההבדל המשמעותי הוא באיזה אקלים הן באות לידי ביטוי, ועל האקלים הזה אני רוצה להסביר ולדבר מעט. תיאוריית ההישג מדברת על כך שלכל אדם יש פרשנות משלו לשאלה מהי הצלחה. ספורטאי א' יגדיר הצלחה כניצחון בתחרות וזכייה במקום הראשון ותו לא. אם אני לא במקום הראשון על הפודיום זה כישלון. ספורטאי ב' יגדיר הצלחה כלמידה של יכולת חדשה או השתלטות על משימה. הפוקוס שלו הוא על שיפור עצמי. יכול להיות שסיימתי שני היום, אבל לפני חודש הייתי רביעי. מדהים. הספורטאי א', אנחנו מתייחסים אליו כאל מוכוון ביצוע, וספורטאי ב' כאל מוכוון משימה. מה הם בעצם המאפיינים לספורטאי כזה ולספורטאי אחר, ולמה חשוב לנו לשלוט עד כמה שניתן באקלים שסביב הספורטאי? ספורטאים שהם מוכווני ביצוע, שהמקום הראשון זה הדבר היחידי שמעניין אותם, הם מתקשים לשמר את הערך העצמי שלהם לאורך זמן. כי מתישהו בהתפתחות שלהם, הם לא יהיו מקום ראשון. באופן טבעי, אבי דיבר על מייקל פלפס, אבי מייקל פלפס לא כל החיים ניצח, הוא הפסיד והפסיד והפסיד, עד שהוא הגיע לרמה שהוא מצליח לנצח. אותם ספורטאים נוטים לבחור משימות שבהן הצלחתם מובטחת או שאין ציפייה שינצחו, והדבר שהכי מעניין אותנו, הם מתקשים להתמיד לאורך זמן. ולכן זה מקום שאנחנו לאורך זמן לא נרצה שהספורטאי שלנו יהיה בו ויחווה אותו יותר מדי. בצד השני, יש לנו ספורטאים שהם מוכווני משימה, והם יציבים יותר בתחושת הערך העצמי שלהם, הם מציבים לעצמם מטרות ריאליות והגיוניות, והנקודה החשובה מבחינתנו, הם פחות חוששים מכישלון, והם מצליחים להתמיד לאורך זמן, ואנחנו עוד רגע נרחיב על התמדה. והשפעת האקלים על הספורטאי היא קודם כל על הסביבה המיידית שלו. אז בגילאים הצעירים זה בעיקר ההורים, אחר כך אלה גם המאמנים, אבל חשוב מאוד להיות ערניים לסביבה ולזרקור שהדמויות המשמעותיות שמות עבור אותו ספורטאי. אז מהי בעצם התכונה המאחדת ספורטאים מצטיינים מאדם מן היישוב? זה דבר שהעסיק אותי מי שהייתי ילד. אלה הספורטאים שהיו הבכירים כשאני הייתי ילד, אני הוספתי כאן כמה חבר'ה לטובת הצעירים יותר מבינינו, ולצורך העניין חיפשתי דבר אחד, מאפיין אחד שנכון לכל אחד מהם, בשביל לדעת מה אני, לאן אני שואף, מה אני רוצה להשיג, ולא מצאתי. מוחמד עלי, מי שמכיר, הוא היה אחד הספורטאים הגדולים בכל הזמנים, הוא היה שחצן,
הוא היה רב רבן, אחד המשפטים שהוא הכי מפורסם בהם הוא אמר, אני הגדול מכולם, ואמרתי את זה אפילו לפני שהדעתי שאני כזה. לידו, מג'יק ג'ונסון, חייכן, חברמן, שחקן מדהים ואחד שכולם אהבו להיות לידו. מייקל ג'ורדן, השחקן הכי טוב בכל הזמנים, אבל הוא היה קצת רודן. קשה למצוא אנשים בקבוצה שבאמת אהבו להיות חברים בקבוצה של מייקל ג'ורדן. מרדונה? מרדונה זה שחקן שהכישרון שלו היה שני רק לנטייה שלו להתמכרויות. חבר'ה יותר צעירים, רונלדו ומסי, מוחצן מול מופנם, שני צדדים שונים של הסקאלה ושניהם גאוני כדורגל. סרינה וויליאמס, אלופה, שההתפרצויות זעם שלה לשופטים בכל פעם שמשהו לא יסתדר לה, פשוט זה בדיסוננס אדיר ליכולת שלה. לינוי אשרם, כמה אנשים, כמה ספורטאים יכולים להתמיד ולהתאמן כל כך הרבה שעות מול לינוי אשרם? אתם כן, חוץ מכם. כבוד. אבל כמה יכולים? אין מאפיין אחד שנכון לכולם. אז מה בכל זאת יש? מה בכל זאת נותן להם יתרון על פני אחרים? כאן אני רוצה להגיע לנקודה המרכזית של השיח שלנו. עבודה קשה, מחויבות והתמדה. אני חוזר רגע לבית שבו גדלתי. אוקיי? אחת הטרגדיות אולי של החיים זה שאנחנו כהורים נורא רוצים להסביר לילדים כל הזמן, ללמד אותם בשיחות בארבע עיניים. וילדים לא תמיד מקשיבים למה שאנחנו אומרים, אולי אפילו רוב הזמן לא. אבל ילדים תמיד מסתכלים עלינו. והם תמיד מתבוננים ולומדים מדוגמה אישית. אז אני זכיתי, והדוגמה האישית שאני קיבלתי של הורים שעובדים מאוד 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 קשה ולוקחים מאוד מאוד ברצינות, כל דבר שהשם שלהם קשור אליו, אוקיי? אבא שלי לפעמים היה חוזר מאוחר בלילה, קם מוקדם בבוקר, הדרך היחידה שידעתי שהוא היה בבית זה כי הכין לי כריך לבית ספר. אמא שלי הייתה מלמדת כל היום אנגלית, דואגת לנו לארוחות לכל מה שצריך, בערב הייתה נרדמת עם ערימת מבחנים ביד. אני ממש זוכר את זה כילד, אז המסר של הדברים האלה, אנחנו עובדים מאוד קשה ואנחנו אחראים לאנשים שאנחנו מלמדים ורוצים להעצים. וזה המסר העיקרי שאני קיבלתי. וכאן אני רוצה טיפונת לדבר על נושא של גריט, אוקיי? שזה נושא מאוד גדול בפני עצמו, אנחנו ננסה לתת כאן את הדגשים ממחקר של אנג'לה דקוורת בשנת 2016. תכונה מאפיינת התמדה ותשוקה למטרות ארוכות טווח. היא בעצם רצתה לדעת האם יש אפשרות לנבא הצלחה, ומהו מדד יותר חשוב להצלחה, כישרון או מאמץ? ולצורך העניין המסקנה שלה הייתה שמה שמאפיין כאלה שאנחנו יכולים להגיד בסוף הם יצליחו לעמוד במסלול, הם יסיימו את מסלול הצוערים, הם יהיו ספורטאי על, זה גריט. וגריט מאפיין אנשים המשמרים את תחומי העניין שלהם ואת רמת המאמץ המושקע בהם למרות קשיים, כישלונות והתקדמות איטית. עכשיו גם פה נשאלת השאלה, זה מולד או נלמד? אז החדשה הטובה היא שאפשר לשפר את זה, אפשר לקדם את זה. והדרכים לפיתוח גריט, קודם כל, מצד דבר המלהיב ומושך אותך. דיברנו על מוטיבציה וזה מאוד מאוד מתחבר. דבר שני, מצד דרך לשיפור עצמי בכל יום. בכל יום. תתקדם בעוד דבר, תשים לעצמך עוד מטרה, טיפונית יותר קשה, יריבים יותר קשה, אימונים יותר קשים. כל יום. נקודה שלישית, מצא משמעות וזכור את הלמה שלך. משמעות. אני מאוד מאוד נהנה ללוות ילדים וספורטאים צעירים היום. אני רואה בזה כבוד וערך, יש לזה משמעות עבורי. אוקיי? יש לזה משמעות עבורי, הלוואי שהיה מישהו שילווה אותי כשאני הייתי ילד ואני רואה בזה ערך משמעותי. למה? זה נדמה לנו לפעמים שכל הספורטאים יודעים למה הם עושים את מה שהם עושים. תשאלו שחיין שקם בינואר בחורף ב-6 בבוקר ובא לו לקפוץ לבריכה, תשאלו אותו מדי פעם למה אתה עושה את מה שאתה עושה. זה יעזור לו לשמר את המוטיבציה, זה יעזור לו לרצות יותר. והנקודה האחרונה, לפתח growth mindset. growth mindset היא האמונה שהמוח שלנו הוא פלסטי, שאנחנו יכולים להתפתח, שאנחנו יכולים לשנות הרגלים. האמונה הזאת היא בסיסית וחשובה שהיא תהיה אותה לספורטאי. והנקודה האחרונה, אמץ אמונות בסיס אדפטיביות ובונות. אני אביא דוגמה, ועם זה אנחנו נסכם לגבי אמונת בסיס אדפטיבית ובונה של ספורטאי על, שלצערנו הלך מן העולם. קובי בריינט אמר, וזה ציטוט אחד, כישלון לא קיים. כל עוד הסיפור נמשך. והוא הרחיב קצת יותר, הוא אמר, אני אשתמש בסיפור של סינדרלה. אוקיי, סינדרלה, הסוף של זה, they live deeply ever after. אוקיי, הם חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה. אבל, אם לא היו עוצרים את הסיפור, אם הסיפור היה נמשך, חודשיים אחרי זה, הוא עשה משהו, הנסיך היא כועסת עליו, והנסיך ישן על הספה. אוקיי? אז, כפרפרזה, לכישלון. הכישלון הוא כישלון רק אם אתה פורש ולא קם למחרת בבוקר להתאמן. כל עוד אתה ממשיך, הסיפור נמשך, כישלון לא קיים. אני יכול להגיד שבשבילי כספורטאי,
אם הייתי יכול לאמץ את האמונה הזאת, זה היה עוזר ומקדם אותי ומאפשר לי לקום למחרת בבוקר יותר בקלות. לסיכום, כולנו רוצים לגדל ספורטאים, כולנו רוצים להיות הכי טובים שאנחנו יכולים. יש דברים גם שהם לא בשליטתנו. אוקיי? כישרון, מזג אוויר, שיפוט באותו יום. חבר'ה, אנחנו לא יכולים לשלוט בהכל. אבל אנחנו כן רוצים לעשות את המיטב עם מה שבשליטתנו, וזה לא מעט. אנחנו נוכל לגדל ככה ספורטאי על, ואם לא, לפחות נגדל אנשים טובים שיכבשו את העולם בדרכים רבות ואחרות. תודה רבה לכם על ההקשבה, נהניתי מאוד.